שלום לכולם, אנחנו כאן, אני ולדי, ואני רוני. באנו להציג את המטלה 3 של הפרויקט ללמידת מכונה, להגדיר על טקסטים האם זה מייל או פימייל שרשמו את זה. יש לנו פה פונקציה פונקט טוקנייזר שהמטרה שלה לחלק את הטקסט לטוקנים בעזרת הפונקציית למדה שנמצאת פה בפנים. בהמשך הפכנו כל מגדר של מייל לאחד וכל מגדר של פימייל לאפס. חילקנו ל-X-Train את הסטורי, את הסיפורים, ול-Y-Train את הג'נדר, שזה הזכר ונקבה. בחרנו 3 למידות מכונה שונות, שבהמשך אנחנו נבצע לולה שתבחר את הלמידה האופטימלית, והיפסתי ל-0 את ה-Best 1 score, וב-Best Model שמנו none. אחרי זה, לכל אחד מהלמידות מכונה אנחנו מנסים למצוא את ההיפר פרמטר הכי אופטימלי, ובכל מקום של ההיפר פרמטר נתנו לו מערך עם כמה אפשרויות. בהמשך הוא יבחר את האופטימלית ביותר שתחזיר את החיזוי הטוב ביותר. הכנסנו את הכל לתוך רשימה של פייפליין ורצנו עם לולה על הכל. אם במהלך הריצה המודל מקבל מודל יותר טוב ממה שמקודם היה, הוא שומר אותו כמודל הכי טוב ומדפיס לנו את כל המודלים. פה אפשר לראות שהדפסנו את כל המודלים, ובכל מודל יש גם את ההיפר פרמטר הכי איכותי שיצא לנו. לבסוף קיבלנו שהמודל הכי טוב זה SGD, SGD קלאסיפיקר. עכשיו רוני ימשיך מפה. טוב, אז בחרנו באמת את המודל הכי טוב שיצא לנו, שזה ה-SGD, ואז אחרי זה עוד פעם הכנסנו לתוך ההיפר פרמטר כמה אפשרויות, בשביל שהוא יבחר את האופטימלי מביניהם, בעזרת גריד סרצ'. אחרי זה הוא החזיר את ההיפר פרמטר ו-F1 סקור הכי טובים, וכמו שאפשר לראות פה, הוא שיפר את זה, ועלה לתוצאה של 0.7242. ניסינו לבדוק אם אפשר לשפר את המודל בעזרת עוד 2 פונקציות. הראשונה זה count vectorizer שהוריד את F1 score ל-0.6863, ובנוסף לקחנו את ההיפר פרמטר הכי טוב שיצא לנו במודל מקודם, שעשינו מקודם. אחר כך ניסינו להשתמש בעוד פונקציה שזה TF-IDF vectorizer שהחזירה לנו את המודל כמעט באותה תוצאה כמו מקודם. ואז הבנו שאין לנו דרך יותר מדי לשפר במודל ממה שהצלחנו לעשות מקודם, ולבסוף עשינו בעזרת הלמידת מכונה האופטימלית שיצא לנו, הפעלנו אותה על הטסט והחזרנו לנו את הערכים שיצאו לנו למייל ופימייל, זכר נקבה, כן. והדפסנו את החיזוי והראינו אותו פה בטבלה. תודה רבה, להתראות. תודה רבה.